ברוכים הבאים למשחק הטקוואן אונליין, ויש לנו את העונג לראיין במין קופים אלו דוקטור צבי טובו לוי, נעים מאוד, שלום, שלום. שנא הצג את עצמך ונתחיל לדרום. כמו שאמרת, צבי טובול לביא, אני נשוי פלוס 2, גר ברחובות. אני בתפקידי, אני ראש תחום של עולמות וירטואליים בחברת BDO, ובגדול מתעסק בעיבוד של מדיה דיגיטלית באזור ה-15 שנים. ובתזה שלי בדוקטורט אני בעצם מתמקד בכל הנושא של מעבר של ארגונים לווב 3, שחלק מהווב 3 הוא אימוץ של עולמות וירטואליים, מלווה את הארגונים בגיבוש של אסטרטגיה, השימוש בטכנולוגיות של מציאות מדומה ורבודה, שתכף נדבר כמובן על מה ההבדל או מה דומה בין השניים, ויוצרים עולמות וירטואליים לעולם העסקי. הבנתי. עכשיו, מה זה ווב שלוש ועולם וירטואלי לעסקי? מה אתה יכול לספר לנו על זה? טוב, קודם כל הווב 3, חשוב לציין גם למי שמאזין לנו, הווב 3 הוא בעצם איזושהי תפיסה, זו לא טכנולוגיה בפני עצמה, כמו שהווב 1 והווב 2 הם תפיסות, הם לא טכנולוגיה עצמה, היא בעצם נתמכת על ידי מספר טכנולוגיות. האמונה בתחום שלנו שהווב 3 הוא נתמך על ידי העולמות הווירטואליים, הבינה המלאכותית והבלוקצ'יין. זמננו קצר, אז אין לנו זמן להכל, אז אנחנו נתמקד רק בעולמות הווירטואליים, והעולם הווירטואלי הוא בעצם מין איזושהי תפיסה שהעולם הדו-מימדי כבר לא מספיק לנו. הצרכן דורש עולם וירטואלי תלת-מימדי, אינטראקטיבי, שבו יש לי איזשהו ייצוג של אבטר שיש לי אליו איזושהי זיקה מסוימת. רק כדי להדגיש את המהות של זה, בעברנו, גם כשהם נכנסים לצ'אטים, או שלמי שהיה ICQ, גם המספר שאליו הייתם מקושרים או השם, גם הוא אבטר. היום אנחנו מדברים בעצם על איזשהו אבטר שהוא תלת-מימדי, יש לו חזות מסוימת, אני יכול לשלוט בו וללכת במרחב, וברגע שאני יוצר איזושהי זיקה אליו, הוא בעצם הופך להיות אני בעולם הווירטואלי, והוא זה שמשמש את הפנים שלי מול האנשים האחרים. גם כאן אפשר לפתוח שיחה על האם זה באמת אני, האם זה רק הייצוג שלי, אבל בגדול זהו עולם הווב 3. כשאנחנו מדברים על עסקים, אז אנחנו נכנסים פה לאיזשהו נישה בתוך כל העולם הזה של הווב 3, שבעצם מדבר על, אוקיי, יש לנו עולם וירטואלי, איך אנחנו בתוך ארגון קשורים למשהו שאתה מתאר שנשמע לנו כמו עולם המשחקים, אוקיי? זה לא נשמע לנו כמו עולם שבו אנחנו בעצם מייצרים איזשהו ערך טכנולוגי או איזשהו ערך כלפי העסק שלנו, ובעצם התפקיד שלנו כאן הוא להסביר שעולם הווב 3, העולמות הווירטואליים, אינו רק הגיימינג, אם כי בעולם הגיימינג הוא מאוד מפותח, יש שימוש בעולם הגיימינג, או יותר נכון במשחוק, לעולם העסקים, ושם בעצם אנחנו מייצרים את הערך האמיתי. איך זה עוזר לעסקים לקדם אותם? אם אנחנו מסתכלים קודם כל על עולם העסקים בכללותו, אנחנו יכולים לבוא ולהגיד שעולם העסקים יכול לצרוך את העולמות הווירטואליים מהרבה מאוד כיוונים. עכשיו, למה אנחנו מדברים על זה שיש לו הרבה מאוד כיוונים? כי כל אחד שואל את עצמו איך אני לוקח את זה אליי. אז הדבר הראשון שאפשר לדבר עליו זה על העולם הפנימי-ארגוני. העולם הפנים-ארגוני שלנו הוא בעצם איזושהי קטגוריה שאנחנו מציירים אותה בצורה כזו, שמשפרים את התהליכים של דברים שאנחנו עושים בתוך הארגון, לאו דווקא החוצה. ללקוח זה מאוד שקוף. פנים הארגון למשל, קליטת עובדים, ישנם היום דרכים יצירתיות, שבהם אפשר לייצר מגוון פעילויות קבוצתיות, שהן יותר מדמות את המציאות ואת העבודה בשטח, שבו אני יכול לבחון את האדם שאני מביא אליי. זאת אומרת, אם אני רוצה לבחון אותו בעשייה מסוימת, למשל, האם אתה יודע להרכיב משהו שדיווחת שאתה יודע, אין לי את היכולת עכשיו לקחת 1,000 אנשים מכל מיני מקומות בעולם ולהביא אותם למקום אחד שיתנסו, אני יכול לעשות את זה בדרך וירטואלית ולגרום לכולם באמת
להשתמש עם הידיים על מנת לבצע את הפעולה הזאת ולראות את התוצרים שלהם. אנחנו יכולים לבצע נגיד הכשרה והקניה של מיומנויות, מיומנויות רכות אגב, בצוותים וביחידים, לראות את אופן התקשורת של האנשים, עד כמה הם באמת יכולים לתקשר עם הצוות, או למשל כמה מנהיגים הם ביחס לצוות אם אנחנו עושים כל מיני פעילויות. תכף אנחנו ניגע בזה, יש פה גם הרבה אלמנטים של בינה מלאכותית. דברים נוספים פנים ארגונים שאפשר לבצע זה למשל הכשרות מקצועיות בשטח, אם רוצים לעשות איזושהי גם הדרכה, תרגול, בעיקר נגיד ברפואה ומתקני תעשייה, שכרוך בהרבה מאוד אלמנטים. ניתן איזו דוגמה קטנה. היום אם צוותי מכבי אש רוצים לתרגל איזשהו משהו, אנחנו אמורים להקים מתחם, לשרוף באמת דברים, להביא את האנשים לשטח ולתת להם לתרגל. עכשיו יבואו האנשים ויגידו לי, כן, אבל גם בעולם הווירטואלי, אם ייצרת מצב של דמה, של אש, אתה עדיין לא מגיע לדבר האמיתי של להחזיק את הדברים. זאת אומרת, גם זה אפשר להכניס בעולם הווירטואלי ולתת להם אמצעים פיזיים, ולתת להם אפילו את ההרגשה של החום, של הסכנה, כל האלמנטים האלה כן מתקיימים בעולם הווירטואלי, ואפשר להגיע למצב מאוד אמיתי. בצד השני, שאנחנו, אפשר להמשיך לפנים ארגוני עוד הרבה יותר, אבל אם אנחנו ניקח רגע את הצד השני של כלפי חוץ, יש כאן הזדמנויות אדירות כלפי הארגון. אנחנו כנראה לא נצליח לזכור את כולם, אבל חלק מההזדמנויות למשל הוא בפרסום והשיווק בצורה שאנחנו לא הכרנו עד כה. זה משהו שהוא יותר דומה לפרסומות הסמויות אולי, אני יכול להגיד, בשימוש באביזרים שונים בסימולציות. זה כבר לא הפרסומת into the face, או שרשום כזה your logo here. אני אתן דוגמה, אם עכשיו אתה הולך ועושה איזושהי סימולציה מסוימת, אתה נחשף לעולם מסוים שיכולים להיות בו כל מיני אביזרים. ויכול להיות ששם יגיע הפרסום האמיתי. יש כמובן שיטות נוספות, אבל זה בשביל להסביר את העולם הוויזואלי האמיתי שבו אנחנו מתקיימים, אז הוא באמת יותר דומה לעולם האמיתי. אני יכול להחזיק את החפצים, להשתמש בהם. ברגע שאני משתמש בחפץ אז אני גם מרגיש אותו, אז אני יכול לדעת אם אני רוצה אותו או לא. זה ההזדמנויות מבחינת הפרסום. אנחנו לא דיברנו על כל דור ה-Z והאלפא, מאחר והארגונים הם נחשבים בדרך כלל ארגונים גדולים, שאנשים שהם יותר מבוגרים מעסיקים אותם, או מובילים אותם יותר נכון. דור ה-Z והאלפא חיים את העולמות הווירטואליים כבר שנים. כל אחד שיושב בבית ומכיר אנשים מהדור הזה שמשחקים במשחקי מחשב או שהם מתקיימים שם, הם אנשים שחיים את העולם הזה ויודעים מה הערך שלו. אז גם כדי להגיע לקהל יעד חדש, שמאוד מאוד קשה להגיע אליו היום, דרך אמצעים מסורתיים נקרא להם, נקרא לזה גם בסושיאל כבר די קשה להגיע לחבר'ה האלה, הם נמצאים באזורים מאוד מאוד ספציפיים. דרך עולמות הווירטואליים אפשר להגיע אליהם בקלות. אגב, אם אנחנו נעשה שאלה הפוכה, האם אתה יודע איזה מותג הכי חזק בעולמות הווירטואליים? המותג הכי חזק, אין לי יפתיע שמץ אותך מאוד, מה? גוצ'י. גוצ'י? גוצ'י הוא מותג מספר אחת בעולמות הווירטואליים, ולא בגלל שיש לו קהל אוהדים בעולם הפיזי, אלא הדור ה-Z והאלפא צברו גם הרבה ביטקוין או כל כסף וירטואלי אחר, שבו הם רוכשים המון דברים שגוצ'י מציעה בכל הפלטפורמות הווירטואליות, ולכן הם כרגע מותג מספר אחת. מקום שני אגב זה נייק, ולכן אני אומר שגם מותגים שהם מפתיעים, שלא תכננו להגיע לדורות האלה, כי הם אולי דורות שיש להם פחות כוח קנייה, וגוצ'י זה לא מותג שדור הזה אמור לרכוש, זה עדיין מותג מאוד מאוד חזק בקרב העולם הזה. יש לנו פה עוד הרבה מאוד דברים כמו virtual goods, פשוט זמננו קצר, אז לא נראה לי שנצליח להיכנס להכל. אבל בסוף יש פה איזשהו ערך שאנשים אומרים, here I am. האימוץ והטכנולוגיה והחדשנות הזו כלפי הקהל של הלקוחות שלהם, הוא מבשר איזושהי חדשנות מצד הארגון. תן לי פרויקטים מסוימים שאתם עשיתם, אמרת שזה גם עוזר
בלחימה ובעורף. אז נכון. כן, תן לי כל מיני פרויקטים שעשיתם. אוקיי, בוא ניגע בתחומים האלה באופן כללי, בלי לציין את השמות ספציפית של הארגונים. ניגע רגע בתחום של הלחימה. יש לנו עניינים של חזית ועורף. אז אם אנחנו מדברים על איזושהי הפוגה וחוסן בקהילה, אז יש פרויקטים רבים של צוותי מתנדבים שהולכים בעצם לקהילות, והם נותנים להם איזושהי הפוגה מסוימת באסקפיזם. השימוש הזה באמצעים של נגיד מציאות מדומה, הוא מנתק לגמרי מהסביבה, הוא נותן לך להיות שקוע באיזשהו עולם שהוא קצת שונה ממה שאתה מכיר, זה בהחלט מרענן את המוח, התוצאות הן לגמרי בשטח, ואפשר לראות אנשים שממש דורשים קצת אסקפיזם מסוג שונה, אנחנו לא מדברים על כימיקלים או על עישון או שתייה, אנחנו מדברים פה על אמצעי טכנולוגי שנותן לאנשים קצת איזושהי הפוגה בראש. כנ"ל לגבי כל מה שקשור ברפואה וטיפול נפשי. התחום הזה של עולמות וירטואליים הוא משמש היום פסיכולוגים ופסיכיאטרים בתוך תהליך של טיפול נפשי. יש טיפולים מסוגים שונים, חלק מהטיפולים הם קשורים ב-PTSD, חלק נקרא לזה טיפול או חלק מטיפול, זה לא טיפול מלא, אבל הוא מסייע בטיפול באנשים שעברו הטרדות מיניות או דברים מהסגנון הזה. יש פה כוח מאוד גדול כדי להכניס את האנשים לתוך איזשהו מוד של משהו שהוא שונה במיינד שלהם. CBT, כל התחום הזה של טיפול ב-CBT, חשיפה לכל מיני משחקיות מסוימת שמכניסה בתת מודע הרבה מאוד דברים שעוזרים להם לעבור את הטיפול הזה באופן טוב יותר ומשמעותי יותר. זה בתחום הזה. יש לנו תחום הקהילות, נראה לי שישראל או בני ישראל התגלו כקהילה מאוד מאוד חזקה, בעיקר בזמני משבר. והקהילה הייתה שמחה שהתנהגו בזמן שגרה כמו בזמן משבר. חיזוק הקהילות הן בעצם מחזירות את המשך השגרה תחת המלחמה. אם אנחנו מדברים על בתי ספר שמנסים, מדגיש את המילה מנסים, לחזור ללימודים בתור ריבועים של זום ולא כל כך הולך, אז הנושא הזה של התחברות לעולם וירטואלי שיש לך איזושהי ייצוגיות תלת-מימדית ומשמעות לאן אתה הולך בסביבה ועם מי אתה רוצה לדבר והקשר שלך לאנשים פיזית, זה מחזיר לנו הרבה מאוד מהמיומנויות שעבדו לנו בתקופת האינטרנט, וכל הקשר מרחוק שאנחנו מדברים עם אנשים באמת עבד לנו כל הנתונים האלה. יש הרבה מאוד קהל, בעיקר ילדים, שקשה להם ליצור קשרים חברתיים. התקשורת הבסיסית עבדה, ולכן העולם הזה של המציאות מדומה, או עולמות וירטואליים ככלל, כשאני נכנס לתוך עולם ואני בוחר את מקומי, ובוחר עם מי לדבר, ויש משמעות למקום שבו אני נמצא, ואם אני מפריע או לא, ולפרסונה שלי, שאני כבר לא מסך שחור וכולם יודעים גם מי אני, יש לזה המון משמעות של חיזוק של הקהילה, מתבצעים דרך הפלטפורמות האלה המון אירועים, אני מדבר על גם אירועי תמיכה, גם על המשך של שגרה שאין היום אין הרבה אירועי חוץ, אין פעילויות, גם לחג, פעילויות מאוד מאוד דלות, וככה הקהילה באמת חוזרת קצת יותר לשגרה. שתי הנקודות הנוספות שהייתי רוצה לציין, הן קשורות באמת בלחימה. אז א', הסברה והשפעה. לחימה, כמו שאנחנו יודעים, היא לא רק בשדה הקרב, וההסברה וההשפעה זה חלק מאוד מאוד חשוב מהלחימה, ויש פרויקטים שנעשו, כולל צילומים של 360 בשטח העוטף, שבו הוא נפגע באופן מאוד משמעותי. קשה מאוד היום להעביר את התחושה של איך זה להיות שם, מה אנשים עברו. הכלי הזה של נקודת המבט במציאות מדומה, שאתה שם משקפיים ונכנס לתוך השטח בנקודת המבט, אתה באמת מבין שהכלי הזה הוא מכונת אמפתיה מטורפת. אני שם את המשקפיים, אני יכול להתחבר
ממש רגשית לכל העשייה וכל הדברים שקרו שם. כמובן שאין דרך בכלל להשוות את מה שאנשים עברו, אבל אתה כן יכול לתת איזושהי נקודת מבט שונה מאשר לראות את זה על מסך שהוא טיפה מרוחק ממך. ברגע שאתה שם ואתה נקודת המבט של האדם המסתובב ורואה את הדברים בעיניים, אז תהליך האמפתיה הוא הרבה יותר חשוב. כמו שראינו לצערנו, כן, אבל סרט הזוועות שצה"ל משוחרר, הוא איזשהו ניסיון הסברתי כדי להשפיע על מקבלי ההחלטות, ושילוב של האמצעים של ה-360, או מציאות מדומה, או כל כלי אחר בעולם הווירטואל ריאליטי, או עולמות וירטואליים, הוא יכול להעניק את הדבר הנכון, את מכונת האמפתיה האמיתית. אני יכול להגיד מילה על זה, שבאופן כללי, כל הנושא הזה של אימה, הוא הוכח כמשהו שהוא לא בריא למשתמשים בגלל שהוא too much. לשים משקפיים ולהיות בתוך הסביבה בשטח של אימה, זה משהו שהוא משפיע על הנפש מאוד והוא מאוד מסוכן. זאת אומרת, לא חווים את הדבר הזה סתם ככה, צריך לעבור את זה לפחות עם איזושהי תמיכה. אוקיי, יש מעניין לנו רק למשל, כן, נקודה אחת אחרונה שלא דיברנו עליה, אבל באימונים וההתקפה, זה בעצם כל הנושא הזה של הכשרות בנשק, שאנחנו עושים את כל האימונים שהם מאוד מוגבלים, וכשאתה מגייס למשל 300,000 אנשי מילואים, אין לך יכולת להכשיר אותם במכה, כי יש שטח מאוד מוגבל. המציאות המדומה בעולמות הווירטואליים מאפשרים לנו להרחיב אותם. יש עוד איזשהו פרויקט של יחידת 9900 שאי אפשר הרבה לדבר עליו, גם אין הרבה מידע שיוצא החוצה, אבל יחידת מודיעין שממדלת את הסביבה בזמן אמת של השטחים בעזה, ונותנת איזשהו היבט שבן אדם לפני שהוא נכנס יכול לשים את המשקפיים, להיכנס לסביבה ולראות באמת את השטח ברגליים, לחוות אותו. הבנתי. עכשיו, שאלה לסיום, איך מדינת ישראל, איך היא נחשבת כלפי העולם? אנחנו מתקדמים, אנחנו בין הראשונים, איך אנחנו כמדינה נחשבים בעולם בתחום הזה? אוקיי, שאלה קצת טריקית, מאחר וכל הזמן קוראים לנו אומת הסטארט-אפ, אנחנו מייצרים פה דברים מאוד טובים. האם המדינה משתמשת בהם כלפי פנים? לא תמיד. אנחנו כן, יש לנו בחזית הרבה מאוד דברים שהראש הישראלי פיתח. יש פה הרבה מאוד, נקרא לזה מרכזי פיתוח של חברות מאוד גדולות בארץ. אחד אגב המחשבים הניידים ללא מסך פותח פה בארץ, חברת נגיד מולטינארי. היו פה מרכזים נוספים גם של פרויקטים שכשלו, לא כל הפרויקטים של חומרה הצליחו, יש הרבה מאוד כלים שלא הצליחו. יש פה הרבה כוח של בינה מלאכותית לעולמות הווירטואליים, שזה חשוב מאוד. אז אני יכול להגיד שאנחנו ממש בעשייה, כן, מדינת ישראל היא מאוד בעשייה של זה, בעיקר כלפי חוץ. הרבה פחות צורכים את המוצרים הישראלים פה בתוך הארץ, שזה חבל, אבל זה קורה בהרבה מאוד מהתחומים, זה לא בעיקר מייחד את העולמות הווירטואליים. הבנתי. ועניין ההטמעה בארץ, כפי שאתה אמרת, הוא לא מתקדם הטמעה יישומית בתוך הארץ. השאלה אם זה מתקדם לאט לאט ותורש שינוי בתחום, יותר ויותר בארץ משתמשים בזה. אז ככה, בוא נגיד שהשינוי החד שחל בנושא הזה של בכלל של האמצעים שאפשר לצרוך את העולמות הווירטואליים, הוא התחיל אי שם בשנת 2012. היום אנחנו כבר 11 שנים אחרי, ואנחנו יכולים להצביע על נקודה מאוד, נקרא לזה ספציפית, שבה התחילו לראות קצת יישומים. רק בחמש שנים האחרונות התחילו לעשות את הפיילוטים הראשונים. זאת אומרת שאם אנחנו מסתכלים על איזושהי, נקרא לזה עקומת אימוץ מסוימת, לפני 5 שנים החברות הגדולות התחילו לנסות לאמץ את הטכנולוגיות, שלב הפיילוטים אצלם צלח,
ויש מעט מאוד עדיין חברות שהכניסו את זה לעשייה יומיומית. מאוד קשה לאמץ טכנולוגיה, אבל פיילוטים יש בלי סוף, ונקרא לזה הגושפנקה לנושא הזה, זה שמדינת ישראל בשנתיים האחרונות הוציאה עשרות של מכרזים לתחום הזה, שהוא פרץ באופן מאוד מאוד משמעותי בשנתיים האחרונות, ובשנת 2024 אנחנו צופים, אגב זה מקביל לעלייה העולמית, אבל שנת 2024 צריכה להיות שנת פריצה מאוד רצינית לארגונים, בגלל הטכנולוגיה שהיא הרבה יותר נגישה, המחירים הרבה יותר נמוכים, הפיתוח הרבה יותר עולה הרבה פחות, כל השירותים העוטפים של הנושא הזה הם הרבה יותר נגישים, ואנחנו צפויים לראות בשנת 2024 הרבה יותר חברות שהולכות להשתמש בעולמות הווירטואליים. אוקיי, היה מאוד מעניין, מאוד השכלתי. אה, תודה שהתראיינת אצלנו, חג שמח, חג שמח. ונקווה לבשורות טובות בעתיד. תודה רבה. תודה רבה. יום טוב. ביי ביי. יום טוב, ביי.